וכמובן אנחנו שומעים על החבורה היפה שצמחה פה, שזה רק טבעי, שזה ברוך מרזל ובן גביר. נקווה שאכן החבורה הזאת תצעיד את העניין קדימה, תביא את דבר האמת בצורה מכובדת לכל עם ישראל כולו. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שבסופו של דבר עם ישראל, היהודים הנכונים, עם הרעיון היהודי הזה יגיעו לשלטון במדינת ישראל, נזכה לראות במהרה בישועת ישראל השלמה, נזכה לראות את ארץ ישראל הגדולה והרחבה מנהר מצרים עד נהר פרת, כולה בידינו לחזור לסיני, לחזור לעבר הירדן, להגיע לסוריה, זה שהכל שלנו, מנהר מצרים עד נהר פרת. כל המהפכות שאנחנו שומעים עליהן, שיש כל מיני חבורות בסיני, ושיש מלחמה, אפשר לומר, בין המצרים לבינם לבין עצמם, המלחמות בסוריה, בלבנון, אחד שוחט את השני, כל זה בא כדי שאנחנו נגיע למקומות האלה, רק אנחנו יושבים פה! צריך לצאת, לקיים את הברית ואת השורה, ואת זה עשינו יחד עם רב קיאדה לפני כ-30 שנה, המודעות שהופיעו בעיתון, מפות ארץ ישראל מנהר מצרים עד נהר פרת, ומשם נגיע לבית המקדש, נבנה אותו כולנו במהרה בימינו, אמן ואמן, יישר כוח.